מההתחלה, ברור לי שאם אתם לא רואים בי שותף, אני לא באמת יכול לתרום לכם. אין מה לעשות, זו ההתמכרות שלי. לשאול אותי מה זה להיות מפקח טוב זה לא באמת רלוונטי. מה שחשוב זה מה סוכן או סוכנת הביטוח רוצים או מצפים לקבל ממני. ואני יודע מה סוכן חדש שמתחיל לעבוד איתי צריך. שותפות אמיתית, מבחינתי, זה להיות איתכם בכל רגע. אני איתכם באש ובמים. יחד נתקדם ונביא את העסק להצלחה מטורפת. אני תחרותי גם בעבודה וגם בחיים הפרטיים. אני חולה ספורט, אני מכור לסקי ומטורף על כדורסל, והכי חשוב, אני תמיד במקום הראשון. היתרון שלי זה היכולת שלי להמציא לכם פתרונות יצירתיים שגם טובים ללקוח הסופי וגם מייצרים לכם עוד הכנסה. אם הצלחתי בזה, ניצחנו. אני מחפש ורוצה את הסוכנים הרעבים, אלו שרוצים להתפוצץ על העולם ולעשות את זה יחד ובגדול. לסוכנים האלה אני אומר, בואו ניפגש. תנו לי להראות לכם מה אני יכול לעשות.